יאללה, תספר. מה את רוצה לרשום את זה? אני מקליטה. דבר. טוב. על יד הבית הכנסת שלנו, זה 100-150 מטר משם, יש מרכז, מסתספים שם, מרכז של טרמוואי, בהם יש 3-4 קווים שיוצאים משם. אז זה קצת תפוס ככה, זה כיכר די גדולה ככה, ומצד שמאל של הזה, בשביל תיאטרו מרשלו, כן? אז יש קיר מגן כזה, ושם יש די מרחב לאנשים שהיו באים שם, שמים דוכנים של ארמונים וכל מיני דברים כאלה. שם באים... שוק כזה, יריד כזה. לא, אבל לא גדול, יש 4-5 דוכנים, לא יותר. והיו באים שם אנשים שצריכים לחכות, זה סוף התחנה שם, מחכה חצי שעה טרמוואי עד שמתחיל אותם. אז אנשים קונים סנדוויץ' וזה, את יודעת, כזה, מרכז כזה קטן. עכשיו אני ראיתי שזה מרכז ככה, התחלתי ללכת שם למכור את הניירות של הזה, של הסיגריות. סיפרת לי, אני זוכר פעם, תכף, נו. ולהרבה אנשים לא סיפרתי. ואני כך עומד בשביל למכור את זה, פתאום רואה אחד צעיר ורץ על ידי כמו טיל, את יודעת מה זה? עובר על ידי מה זה 10 סנטימטר ממני כמו טיל. עכשיו, או שהאינסטינקט שלי או שהסקרנות שלי, עד היום אני לא יודע מה שהיה, אני הסתובבתי, מי ככה שאני הייתי, הסתובבתי ככה לראות, כן? ולא ראיתי כלום, למה? בא לי אחד, בום, נותן לי מכה כזאת, ואני עפתי יחד איתו אולי 2-3 מטר. מתברר, אני ככה מטושטש והכל הולך בשביל לקום, אני רואה אחד מעליי, קצין גרמני, עם אקדח שלף, ככה. העצבים שלו, שלא יודע מה, רצה לראות בי. למה? הוא היה רץ אחרי איזה מישהו שעשה לו משהו, או בגלל איזה פרטיזן, לא יודע. בקיצור, אני ככה עוד, אז הוא ראה שלא עשיתי בכוונה, או שאני גם נפגעתי בזה, בעצבים, הוא קילל והוא הלך. אנשים אחריי, כל הכבוד שלך, כל הכבוד, הצעת לו את החיים. לא עשיתי כלום.